טוב, אז בעקבות הקליפים האחרונים שעשיתי, הרבה שואלים אותי על הליפסינק, שעשיתי בקלינג, אבל לא בליפסינק. בקלינג המדהים שלנו, נכנסים לוידאו, למטה, בצד שמאל, אוקיי? פה, הנה, פה. זה הליפסינק בגדול. הנה, רואים אותו? אבל אני לא משתמשת בו. אני משתמשת בזה. בבילד אבטר. אני אזיז את עצמי שנייה פה. יפה. זה נורא פשוט. פשוט מעלים תמונה. התמונה עלתה לנו. אם תסתכלו פה, אבטר פרומפט, הוא כבר רושם לי with a serious expression, בלה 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 בלה, אתם יכולים לרשום מה שאתם רוצים. נאמר, מסתכל הצידה, מסתכל למעלה, עוצם את העיניים. אז אחרי שלנו את התמונה, אנחנו מעלים את הקובץ אודיו. הנה הקובץ. עולה, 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 עולה. יפה. יש לנו... Where I can pray to what's left of the day. אחלה. עכשיו יש לנו פה למטה את האיכויות שלנו, 720 ו-1080, אני משתמשת ב-1080, ו-Generate. עכשיו, זה לוקח זמן, 10 דקות, אוקיי. וזה מה שיצא לנו. Where I can pray to what's left of the day. זהו, תהנו.